פלוגת הצער היום בלילה ניצחת פלוגת השמחה. חיילי הדמעות הראו צרור של בדידות על תותחי האהבה. חיילי החיוך ירוחת של עושר, פלוגת הצער לא נפגעה. חיילי החיוך ספגו רימון של נוסטלגיה, פלוגת הצער היום ניצחה. ומאז כל ערב הם פותחים שולחן בחדר ליבי הקטן. לפעמים השמחה שולחת מרגלים, אך לרוב מגלים את כולם. הצער עושה אמונים בין רכסי הייאוש שנמצאים ליד הר שתיקה הגדול. הם שתים על ספינה עשויה מחשיש, הם שתים על הים שעשוי אלכוהול. אז אם פתאום אתה שומע בלילה תהלוכת צער ליד חלונך, אז כנראה שפלוגת הצער הלילה ניצחה גם אותך.